נספר איזה סיפור יפה. שיש בו הרבה הרבה מוסר השכל. הסיפור הולך ככה. יש אחד, סיפור אמיתי, ממש מחזק. היה מיליונר אחד ברמת גן, סיפור לפני כמעט קרוב ל-35 שנה. מיליונר ברמת גן. רגע, הנה, יופי. לפני 35 שנה בערך, מיליונר ברמת גן, מקבל איזה טלפון מאחד שיש לו הרבה נכסים ברומניה. מציע לו, אומר לו, תקשיב, יש לי שטח מת פה ברומניה. שטח מת ברומניה, אני מוכן לבוא ולמכור לך אותו. הממשלה צריכה להפשיר אותו בשנים הקרובות. אתה יכול להרים שם שכונה. טוב, אומר לו, כמה אתה רוצה? הוא בודק. אומר לו, 10 מיליון דולר. ההכנסות, 100 מיליון דולר. השם ישמור אותך, כלום. תודה. טוב, 10 מיליון דולר, לא היה לו כזה נזיל. אתה יודע, מפה לוקחים, לוקחים מפה, משם. בדק על העסקה, יש אזור, הכל מצוין, שווה. ממשלה, הוא בדק עם הממשלה. שנה, שנתיים, הולכים להפשיר את זה. זאת אומרת, תוך 5 שנים, מ-10 מיליון, עושה 100 מיליון. שווה או לא שווה, אתה מתארך. יפה, קרוב עליך עסקאות כאלה. עכשיו בוא תשמע מה קרה. טוב, הבן אדם הלך, לוקח הלוואות, לוקח עניינים מפה ומשם. שלח את הכסף, עשה את העברה, הביאו לו את המסמכים, הכל בסדר. עובר 30 שנה, הממשלה ברומניה החליטה לסגור את האתר. כל האזור גדרות, אסור לבנות, אסור כלום. מה קרה? יש חשש לדברים רעילים, כל מיני דברים. במילים אחרות, הכל הפח. כלום, כלום. עכשיו, הבן אדם, זה לא רק כסף שלו, זה הלוואות, זה מכרים, זה חברים, זה בנקים, זה משכנתאות. מחיי פאר, לאט לאט התחיל להידחק. להידחק. באותו זמן שהציעו לו את ההצעה הזאת ברומניה, הציעו לו גם השקעה, רוצים לבוא ולבנות מגדלים. לימים קוראים למגדלים הללו מגדלי עזריאלי. הציעו לו גם את זה. הוא אבל הלך יותר על הרומניה. הוא אמר, למה פה בישראל? אתה לא יודע מה יהיה, מה לא יהיה, מלחמות, פיגועים, בלגן, עזוב אותי, מה אני... רומניה שם זה נראה שקט. שם, אתה יודע, אנשים יכולים לעמוד בתור 400 שנה לקפוא. לא תוססים. אני אהיה. טוב. והוא בינתיים, רואה ברומניה הלך כל הכסף. הוא מחפש עזרה, מחפש עניינים, מי יכול לעזור לו. מנסה לעשות עזרה מהמשפחה, האחים שלו, האחיות שלו. מה קרה? פשט הרגל? לא, אני לא, עוד לא פשטתי רגל. אבל אם לא תעזרו לי רגל, אם לא תעזרו לי, אני אפשוט רגל, אפשוט יד. אני גומר את החיים שלי, מה קרה? קצו אותי 10 מיליון דולר, סיפר להם, טוב, כמה יכולים לעזור? כמה יכולים? עשו לו בקבית 100,000 שקל. עזר לו, ככה לעוד איזה שנה, ככה בקושי, דחוק מהיד לפה. בינתיים, אין לו ברירה, מתחיל למכור נכסים. המשכנתה, הבנק, רוצים את הכספים. הוא אומר, כן, מה לעשות? מתחיל למכור נכסים. מוכר את הנכסים פה, הנכסים שם. ומה שהוא משלם זה ריביות, וריביות של ריביות, מסכן, עולמו חשך בעדו. והבן אדם הזה, יום אחד רואה איזה מודעה בעיתון, משרד של הלוואות ותנאים נוחים, מהכתובת, מגדלי עזריאלי. טוב, נסע לשם, והוא עולה שם, איך שהוא נכנס לבניין, הוא אומר, תאר לך אם אני הייתי מושקע פה. ראה איך הכל פרח, איך הכל גדל, איך הכל מסכן. חצי מהמגדל היה בנוי, חצי עוד לא בנוי. מה הם עשו כדי לבוא ולהכניס כבר כסף? כל קומה שבנויה, מאכלסים אותה. קומה בנויה, מאכלסים. ככה עושים גם פה בבניינים. למה? מה עד שנבנה את הכל? חבל. ככה יש לו כסף, הוא בונה הלאה. אז הוא נכנס, הוא רואה באמת, חצי בנוי, חצי לא בנוי. נכנס לאחד המשרדים, אתה כן, כמה הלוואה אתה רוצה? אמר, אני צריך 500,000 שקל הלוואה. שטרות, דולרים, שקלים, יורו, מה שאתה רוצה. עשו תנאי החזרה. הוא יוצא, והוא בדיכאון
ברמה נוראה. למה? אומר, המקום הזה זה יכול להיות המקום שלי. יכול להיות הברכה שלי. מה השקעתי כמו איזה טיפש ברומניה? מה עשיתי? וזה... אומר, בכלל, אם אשתי תשמע עכשיו שמאיפה הבאתי את זה, במגדלי עזריאלי, איפה שהיא כן רצתה שאני אשקיע, בכלל, לא היה לו חשק, לא לחזור לבית, לא לעשות כלום. אז אמר, טוב, יאללה, אני אעלה למעלה לראש המגדל. אין לי לאן ללכת. הוא עולה למעלה, עולה עוד קומה ועוד קומה, עם החבילה של השטרות. עולה ועולה ועולה ועולה. הגיע לקומה האחרונה, יש שם את הדלת של הגג, הכל עדיין ראו, הכל ברזלים, הכל... אמר, טוב, אני אכנס, אני אראה את כל העיר ככה מלמעלה, אולי יעשה לי קצת איזה יישוב הדעת. הוא נכנס לשם, מסתכל, רואה את האנשים הקטנים ככה, רצים, כל אחד. ואף אחד לא שם לב, לא מתייחס, כולם רצים, כל אחד למקום שלו. עכשיו שם חצי שעה, 40 דקות, אמר, יאללה, לא עוזר, בוא נחזור. הוא בא לצאת. הוא על הגב. ננעל הדלת. ננעלה הדלת. זה דלת שרק... כן. אין מה לעשות. ננעלה הדלת, זאת אומרת, הבן אדם, כן, כן. הבן אדם תקוע שם על הגג, עשרות קומות למעלה, לא יעזור לך, לא רמקול, לא מגפון, לא כלום. טלפון לא היה לו? כלום, לפני 35 שנה, מי היה לו טלפון? מה עושים? מסכן, הבן אדם הזה אומר, כאשר עבדנו, עבדנו. לא רק שהלך לי השלום בית, הלך לי הכסף, עכשיו גם החיים שלי, אני צריך להיות פה מת עם 500,000 שקל. וגם משלם על זה ריבית אחר כך, כן? מה אני אעשה? מסכן, הוא חושב. הוא חושב מה לעשות, מה לעשות, איך לעשות, איך לעשות, איך זה. טוב, עלה לו רעיון. אומר, אתה יודע מה, מה אני, כדי לבוא ולגרום, תשומת לב לאנשים שעוברים למטה. אני אזרוק איזה שטר, שטר אחד. בן אדם ירים את הראש למעלה, יראה מה פתאום צונח לו שטר $100, יראה איזה איש קטן מנופף לו, אולי יזמין משטרה. והבן אדם הזה, אוקיי, שטר מקלף, כואב הלב, אבל יותר כואב הגוף, להיות שם לבד, שם זורק איזה שטר, רואה איזה מישהו בא עובר, $100, תודה רבה, ממשיך הלאה. לא, אף אחד לא מסתכל. אוקיי, אחות שטר, ועוד שטר, והוא זורק. הוא אומר, כנראה אולי בגלל שזה שטרות, אז אנשים חושבים שזה עף, ואני אקח קצת איזה חבילה, קצת יותר עבה. אף אחד לא יגיד עף החבילה. בגומיה, זורק, פוגע בראש של מישהו, הבן אדם תופס את החבילה, בורח מהר לפני שמישהו יראה. וואו, והבן אדם אומר, מה יהיה? אומר, אולי אם אני אעשה גשם של שטרות, אנשים יסתכלו למעלה. הוא זורק, $10,000, ככה. באים אנשים, מוספים, אף אחד לא מסתכל. אמר, איזה דבר זה, איזה דבר זה, מה זה? מסתכל מאיפה נופל, כלום. עכשיו, פתאום הוא מסתכל, רואה לידו דלי של חצץ. מה זה טיפש, אני למה הלכתי על השטרות? תופס חופן של חצץ, והתחיל לזרוק על האנשים למטה. זורק, זורק. תוך 5 דקות הגיעה משטרה. עצרה אותו, משוגע, מה אתה עושה? אנשים, תלוננים, משוגע זורק אבנים. עצרו אותו, התחנן לשוטר, אמר לו, תראה, עזוב את הסיפור שלי עכשיו גם בכלא, אני אהיה במעצר, סיפר לו, אמר לו, טוב, אני מאמין לך, לך לך הביתה. הלך הביתה בדרך, אותו בן אדם לא כל כך היה שומר תורה ומצוות. הוא אמר, תראה מה היה לי. היה לי פה משהו נורא. אני, בסיטואציה כזאת, שאני זורק כסף, אף אחד לא מסתכל מאיפה זה מגיע. אבנים... כולם מסתכלים. מסתכלים על הרב. אומר, מה זאת אומרת? כשבן אדם יש לו טוב, הוא לא חושב רק מאיפה הביאה הטוב. מאיפה הגיעה הטוב, וואי, שמיים. אבל כשיש לו רע, פתאום איזה מחלות, איזה צרות, ישר הוא נזכר, אלוקים, מה אתה עושה? איך אתה עושה? איך אתה? המוסר השכל בזה, הוא אחר כך התחזק מאוד, אותו בן אדם, התחזק, וחזר הביתה, הוא החליט לשנות את הדרך שלו, אמר לקדוש ברוך הוא, אני הכרתי אותך באבנים. עכשיו שזרקת עליי אבנים מהשמיים, התעוררתי. כי כשהייתי מיליונר לא הסתכלתי עליך. איכשהו מחליט להתחזק, לשמור שבת, ללכת לשיעור תורה, נכנס לבית, טלפון מרומניה. הממשלה הסכימה להפשיר. וואי. תוך 2 שנים אתה חוזר חזרה לשיעורת. מחשבה בזה בעצם, הנביא חגי אומר, לי הכסף ולי הזהב נאום השם. כן, פעם מישהו אמר לי, אתה יודע, הכסף זה לא הכל בחיים. יש גם זהב, יש יהלומים, יש עוד דברים. כן, אבל מה ההבנה בזה? צריך לדעת, של מי הכל? הקדוש ברוך הוא,
אצלו הכל. כל אחד השאיפה שלו להיות מיליונר, לחיות חיי רווחה. כמה אנשים מצליחים בחלומות שלהם? אפילו לא אחוז אחד מ-100 אחוז. כל אחד. תגיד למי שתגיד, אתה רוצה להיות כמו מרק צוקרברג, כמו ההוא של טסלה, אתה רוצה שיהיה לך גם 100 מיליון דולר? בטח. אתה חושב שתצליח? אולי כן, אולי לא. המדומיינים אומרים כן. הריאלים אומרים, עזוב, אני בסדר. אם יהיה לי 10,000 דולר בחודש, אני בסדר. אבל כולם רוצים חיי שפע. כולם רוצים חיים, חיי רווחה. במיוחד, שהיום יש דבר כזה שקוראים לו יוטיוב. וביוטיוב אתה רושם ילדים עשירים. ואז מראים לך איזה ילד בהודו, אולי בן 7, הילד הכי עשיר בעולם, שהבן אדם הזה יש לו שכונה שלו, ויש לו מטוסים שלו, ויש לו דברים שלו, ואתה אומר, אני, מה יש לי? עציץ של ננה ולואיזה, מה יש לי אני? מה יש לי אני משלי? מה יש לי? בסדר, יש לי קצת דמי חיסכון, 157 שקל מביטוח לאומי. והוא הילד הזה עושה לך דברים, אתה רואה. רק הנעליים שלו שוות כמה משכורות שלך. והבן אדם כל הזמן, על מה הוא חושב? מתי אני אגיע, אתה יודע מה, לא לרמות האלה, אבל לפחות, מעשרות, משהו. מה אני? ובמיוחד, כמה שזה יותר קרוב אליו הסיפור, ככה זה יותר כואב לו. תחשוב, אתה לא מיד למדת עם איזה אחד בכיתה. והוא היה החנון של הכיתה. פתאום החנון הזה, גאון במחשבים, לקחו אותו הייטק, פתח תוכנות, בן אדם מקבל משכורת 60,000 שקל בחודש, ואתה? בסדר, ברוך השם, אתה עובד. אבל הסכומים האלה אתה לוקח לך להגיע אליהם חצי שנה, חצי שנה, 7 חודשים, תלוי כל אחד לפי ההכנסות וההוצאות שלו, יש כאלה שנה. נו, ואיך הוא מסתכל עליו, איזה בן אדם זה, היינו זורקים עליו קליפות של קלמנטינה בשיעור, עכשיו הבן אדם תפס גובה, מסתובב עם BMW וזה, ואני מה, אני הייתי מלך הכיתה, איך, רק מה, צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מחליט מי לעשות עשיר. למי להוריד, למי לתת, למי לקחת. אם האדם חכם, אז הוא משכנע מספיק את הקדוש ברוך הוא, שהוא יהיה הפקיד הנאמן של השם. אם הוא לא חכם, אז הוא מנסה, אתה יודע מה? יש לי רעיון. אני אשקיע בזה, אני אשקיע בהוא, אני אשקיע בזה עכשיו, אני אשקיע בביטקוין, אני אשקיע בהוא, ואז מה קורה? הוא מדמיין כל הזמן את העושר. הוא אף פעם לא חי את המציאות של היום. ואז יש שתי ברירות. או שהשם אומר לו, טוב, מספיק לדמיין, כך, אני מרחם עליך, או שהוא לוקח אותו. הפוך, מסכן, הוא מפסיד את הכסף, ולא רק מפסיד את הכסף, הוא נופל לאכזבה, והוא אחר כך נופלים לאימורים, נופלים לכל, כל המושג הזה של אימורים, מה המושג? הדמיון, פעם אחת אני אתן את המכה, פעם אחת. ומה הבן אדם עושה? הולך ומשקיע בכרטיסי גירור, בלוטו, בטוטו, בעניינים, כל הדברים הללו, וכל הזמן יש לו את השיכרון המתוק הזה, עוד אני אעשה את המכה. עוד אני אעשה את המכה. ומה קורה? בינתיים הוא מקבל מכות. בינתיים הוא מקבל מכות. זה כמו, אתה יודע, אחד בזירה. אחד בזירה. הוא רואה שיש לפניו איזה אחד מתאבק. מכניס לו אגרוף ימין, אגרוף שמאל. אומר, טוב, עד אני אתן לו. עד שהוא חושב בסוף לתת לו, הבן אדם מפרק אותו, מוציא אותו על הלונקה. זה בדיוק בדמיון הזה של האימורים. כאן לכן, האדם אסור לו לבוא ולהתפתות לכל מיני הצעות. שאתה יודע מה? אתה תהיה מיליונר ברגע. אם הקדוש ברוך הוא, מישהו שאל אותי, אומר לי, אני משקיע, עושה, לא משתגע, אבל שם בלוטו, ככה, אתה יודע, כל חודש, כך וכך, איזה סכום. אמרתי לו, לפי הרב עובדיה אסור בכלל לעשות את זה, כי זה בעיה, כי אדם אחר כך, אדם למשל קונה כרטיס, אחרי שקנית כרטיס ולא זכית. אם מראש היית יודע שאתה לא תזכה. בדיוק, עניין של הסמכת, יפה. מה זה הסמכת? האדם, אדם סורך, בדיוק, אבל אתה יודע שאתה לא. אז מה? אז הבן אדם הזה אמר לי, כן, אני נותן לקדוש ברוך הוא דרכים להושיע אותי. בן אדם הוא כבר 30 שנה, הוא לא נושע. אמרתי לו, למה אתה צריך לתת לו עצות? אם הוא רוצה שאתה תהיה עשיר. אם הוא רוצה שייתן לך, למה לבזבז? למה לפרנס את מפעל הפיס? מה? בשביל מה? לצערנו, לא רק שאנשים לא יודעים את זה, משנה לשנה התקציב של מפעל הפיס, עולה ועולה ועולה ועולה, וברוך השם. וכמה שזה מצב סטטוס נתון, כמה שהמצב הכלכלי פה בארץ יורד, המצב שלהם עולה. וזה לא הגיוני. למה? בכל המקומות, כשזה יורד, אז אנשים לא קונים נטלן, אנשים, אבל שמה,
יש יותר חלום, יש יותר אנשים עניים. כן, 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 בדיוק. בדיוק, נכון. נכון, למה? יש להם יותר דמיונות. ועל כל הדמיונות הללו הקדוש ברוך הוא אומר, אל תדמיין. אז מה אתה אומר, אסור אפילו פעם אחת לנסות את המזל? אני מציע, הדבר הכי פשוט, תעשו ככה, מי שרוצה לנסות את המזל, יגיד לקדוש ברוך הוא, יש לי פה סכום, אני תורם אותו לצדקה, ואם נגזר עליי לזכות, שאני אזכה. זהו, זה הרבה יותר בטוח, הרבה יותר טוב. כי מה הנקודה? אם למשל עשית, ונאמר, זכית 1,000 שקל. עשה לך תיאבון או לא? ברור. יפה. רוצה עוד? כמה את השקיע? השקיע כפול. כפול. ואז מה? תפסידי ואז תגידי, רגע, זה לא הולך ככה, פעם ניצחתי, פעם הפסדתי. בפעם הבאה אולי אני אנצח. וזה בדיוק הנקודה, זה כמו הפיתיון של הדג. נותנים לו איזו חתיכה קטנה, הוא בא תופס את כל החכה, זהו, לוקחים אותו לעולם שכולו לא טוב. זה הנקודה בכל דבר ודבר בחיים. כשבן אדם חי את ההווה, חי את המציאות היום. מה יש לך היום? בן אדם יש לו 100 שקל, הוא אומר, אתה יודע מה עם 100 שקל הזה? אני יכול לקנות כרטיס אוטו, אני יכול לעשות ככה, אני אעשה טור כפול, אני אעשה זה, יעשה זה, עושה, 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 הולך משקיע, מסכן, נשאר בלי ארוחת בוקר ורעב. במקום זה, היית הולך, קונה ארוחת בוקר, קונה לאשתך משהו, חי את החיים שלך, קונה לילדים, לא. היה הרב אחד לפני 100 שנה, פה בירושלים, הרב יוסף חיים זוננפלד. הוא היה הרב של ירושלים, היה יהודי קדוש. והוא, רב יוסף חיים זוננפלד, בתור בחור, היה לו תקציב מהישיבה שלו, כמו היום 5 שקל ביום. 5 שקל ביום. ב5 שקל האלו הוא קונה לחם, אם נשאר לו כמה שקלים, אז היו מוכרים יוגורטים בכוסות כאלה, כמה כפיות, זהו זה. יום אחד הוא יוצא, הוא עובר לידו כרטיסים של דוכן מפעל הפיס. הוא לא תרצה לקנות כרטיס? יש לי כרטיס. 5 שקלים. הוא אומר, טוב, אני אקנה. תן לו 5 שקלים. הוא רואה את המספר, הוא אומר, רגע, עכשיו נתתי לו את ארוחת בוקר שלי, איך אני אוכל ללמוד? בא אליו, אומר לו, טוב, אני לא רוצה, אפשר להתחרט, תחזיר לי. הוא אומר, בסדר, כך, יבוא מישהו אחר יקנה. הלך, קנה ארוחת בוקר, הלך, למד, כשהוא חוזר בערב, הוא רואה מודעות, הפרס הגדול, בדיוק אותו מספר שהיה לו ביד. וואי. מה שהיה לו ביד, היה לו כבר ביד. וואי. הוא שאל את התלמידים שלו אחר כך שהוא גדל, אמר להם, כמה זמן אתם חושבים הצטערתי על זה? כמה זמן? הוא אומר, בכלל לא הצטערתי. אמרתי לו, למה? כי זה סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אשר. אדם אחר? מתאבד. תחשבי, בעלך מספר לך, היה לי את הכרטיס וחזרת אותו חזרה. תחזור אתה חזרה לאיפה שיצאת, אתה משוגע? מה זה? אתה אין לך איזה לא יוצלח, איזה שלומה, נכון? מה אמר? הפוך. השם לא רצה. אם השם לא רצה, אפילו אם יהיה לך כרטיס ביד, נכון. אתה לא תצליח. ואם השם רוצה, נכון. היה לי שתי מכרים, שהם היו באמת אנשים מאוד מאוד נחיתיים, לא רק ברמה הנפשית שלהם. אחד היה עולה מאיראן, מאיראן, והגיע לפה לבד, כמעט בלי המשפחה, בלי כלום, אפילו עברית הוא לא ידע. הקדוש ברוך הוא גם, ברוך השם, בירך אותו במתנה, שקוראים לו מכוער, והוא באמת היה ככה, ובלי כסף, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום, בלי כלום. הבן אדם הזה מסכן, הוא היה, אף אחד גם לא רצה לקחת אותו לעבודה, כי הבן אדם אפילו לא יודע, לא חשבון, לא עברית, לא כלום, מה תעשה לי בעבודה? מה תעשה? מי הסכים לקחת אותו לעבודה? אחד, שהוא היה משווק, עלים של אז היה גוש קטיף, משווק. אז הוא עצמו משווק, תפקיד שלו היה לסדר חסות בקרטון. זה סיפור לפני למעלה מ-25 שנה. חסות בקרטון, אתה יודע לחסות? אומר לו, זה לזה. זהו, כמו רובוט תעבוד. והוא מסדר לו את החסות בקרטון, הוא שם, מעלה לו לרכב, הוא הולך ומוכר את זה לחנויות, למסעדות. טוב, אני זוכר כמה בתור ילדים, כמה היו צוחקים עליו. הוא היה בחור בן 17-18, צוחקים עליו, ואף אחד לא היה... אפילו שם, היו מכנים לו, היה לו את השם שלו. שם, היו מכנים אותו, מסכן. בן אדם כזה, אתה אומר, זה בן אדם שהוא אפילו לא יודע, לא יודע איפה להשקיע את הכסף. הבן אדם הזה יהיה עשיר כמו שיצמחו שערות על כף היד. טוב, הבן אדם הזה, אני זוכר,
יום אחד אמרו לי שהבן אדם הזה זכה בלוטו. פרס הגדול. אז הוא זכה, הוא וחבר שלו, שגם המצב שלו גם היה, 10 מיליון, שתיים מילאו כרטיס, 5 מיליון, 5 מיליון. הלך קנה דירה בנתניה על הים, התחתן, הקים משפחה, הייתי אותו לפני כמה שנים, מסודר כלכלית. הייתי אומר, איך יכול להיות שהבן אדם הזה, איך הוא זוכה? איך יכול להיות? מה התשובה? כי הקדוש ברוך הוא החליט. לא צריך תקווה, לא צריך ניסיון. אם הקדוש ברוך הוא מחליט שאתה תזכה, שאתה תצליח, שהוא ייתן לך, אל תעזור לו. אתה רוצה לעזור לו? תעשה מה שהמשנה אומרת. עשה רצונו כרצונך, כדי שיעשה רצונך כרצונו. מה זאת אומרת? אתה תעשה את הרצון שלך. הרצון שלך יהיה הרצון שלו. הרצון שלו יהיה הרצון שלך. זה העסק. נסעתי יום שלישי לשיעור. אז הגיע אליי איזה אחד שהוא עובד בהסעות. בחור אולי בן 18-19. והוא היה חרדי, ירד חזרה וחזר בתשובה. הוא אומר לי, תראה מה זה. הוא היה עובד, קוראים לזה דרייבר. זה כמו מוניות, אבל לא עם חברת מוניות. עושה נסיעות ממקום למקום. טוב, היה נהג חדש, עשה איזה עבירה על החוק. בקיצור, שללו לו את הרישיון. חודש הוא היה בבית בלי עבודה. הוא אומר, בחודש הזה, אמרתי, הקדוש ברוך הוא נתן לי מכה. יש לי אפשרות או לכעוס עליו, או להבין שעשיתי עבירות ואני חוזר בתשובה. אומר, החלטתי את האפשרות השנייה. אומר, ופתאום, התחלתי להתחזק. כל החברות מהעבר מתקשרות אליו, רוצים להיפגש. אומר, אני אמרתי, לא מתעסק עם אף אחד. אני יושב ולומד חודש. אחרי החודש, בוא נראה מה יהיה. אומר, סוף החודש מתקשר אליו בן אדם, אומר לו, אתה עבד את הדרייבר? כן. אתה רוצה לעבוד אצלי? כן. אבל יש לי מזכורת בשבילך, רכב צמוד חדש, ועוד שלל הטבות. אתה מוכן לעבוד ממחר? הוא אמר לי, ואני בטוח בעזרת השם, שגם כל הבעיות והכנסות שיהיו, הכל יסתדרו. למה? אם אתה מבין שהקדוש ברוך הוא לא סתם שולח לך בעיות, הבנת את המדד, הבנת את הזריקה של האבנים, אם הבנת, אז עוד פעם מתקשרים מרומניה. שיהיה לכם שבת שלום. אהובה אחיי ואחותי היקרים, השיחה השבועית, הספר החדש, שארגון בעזרת השם מוציא מהשיחות של הרב אפרים כחלון, מלוקט, מנוקד, מבואר, עם סיפורים יפים, ואנחנו גם הפעם בהפצה ראשונית, 5,000 עותקים, מי שרוצה, להזמנות, לפנות אלינו ברשתות השונות ובמקומות השונים. רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהפכו בפיוניון, שעלו מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשנות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, ישכילו ויצליחו. יזכרו לעשות כאלה וכאלה, הדיון תורה לאדירה, אמן ואמן. בזמן שמרשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר, אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. קהילה ספרדית גדולה. כן.